איך אנחנו גוזרים פונקציית מכפלה ואיך אנחנו גוזרים פונקציה שהיא גם מורכבת וגם מכפלה. עכשיו, אני חושב שזה אולי אחת הנגזרות שתלמידים ממש מסתבכים עליה, כי בפעם הראשונה זה באמת נגזרת שיחסית מורכבת, שרואים אותה. פתאום יש לנו את הטכניקה של הגזור שמור שמור גזור, זה קצת מבלבל את כולם. אז בואו ניקח קודם כל דוגמה פשוטה ואז אנחנו נתקדם. נגיד יש לנו את הפונקציה הזאת. עכשיו, קודם כל, איך אנחנו מזהים בעצם שמדובר בנגזרת של מכפלה? בגלל שיש לנו משתנה כפול משתנה. למשל, אם יש לנו 3x בריבוע, לא מדובר במכפלה מכיוון שזה מספר. למשל, אנחנו נגזור את זה בלי בעיה ל-6x. אז אם למשל כאן היה לנו 3, 2x ועוד 1 בשלישית, גם כאן היינו גוזרים את זה בלי בעיה, היינו מעבירים את ה-3 קדימה, 2x ועוד 1 בריבוע כפול הנגזרת הפנימית. אבל במקרה שלנו, יש לנו בעצם משתנה כפול משתנה. אז אנחנו נצטרך אה, לפעול לפי נגזרת של מכפלה. אז איך זה בעצם עובד? יש מורים שאוהבים לעשות את זה עם טבלה של fx, f'x, gx וgx. אני פחות אוהב את זה, כי זה פשוט סתם המון כתיבה בעיניי, אבל אתם תעבדו איך שאתם רוצים. מה שאני אוהב לעשות, אני אוהב לגזור את הראשון, והסיבה שאני תמיד גוזר את הראשון זה בגלל נגזרת הבאה שאתם תלמדו. בפונקציית מנה. אז באופן כללי הייתי מתרגל תמיד לגזור את המרכיב הראשון. אז קודם כל הנגזרת של x בריבוע זה 2x. עכשיו מה שעשיתי בעצם גזרתי, נקרא לזה גזור זה ג', גזרתי את המרכיב הראשון, ושמרתי את המרכיב השני. גזור כפול שמור, ועוד. עכשיו אני שומר את המרכיב הראשון, כלומר, מה שקודם גזרתי x בריבוע, עכשיו אה, אני לא גוזר אותו ל-2X, עכשיו אני שומר אותו. ואחר כך, אני גוזר את השני, שזה בעצם יהיה 3 כפול 2X ועוד 1 בריבוע, אבל גם נזכור של-2X ועוד 1 יש נגזרת פנימית, ולכן אני מכפיל ב-2. אז זה בעצם הגזור של השני. אז שימו לב, יש לנו את ה-Xים. יש לנו כאן גזור ושמור, ואז יש לנו את הסוגריים שפעם אחת שמרתי ופעם אחת גזרתי. זה השלב הראשון. עכשיו, השלב הזה, אני חושב שלרוב האנשים זה השלב הפשוט, והשלב המסובך הוא ההוצאת גורם משותף, ואני גם בהמשך אסביר לכם למה אנחנו בעצם מוציאים גורם משותף. אבל בואו קודם כל נוציא אותו. אז למשל, מה שאני רוצה לעשות, אני מסתכל על כל מרכיב. בעצם כל מה שדבוק בכפל זה מספר אחד. אז גם כאן זה מספר 1 וגם זה כאן, גם כאן זה מספר 1, פשוט זה מספר 1 שהוא מאוד מסובך כי הוא מורכב מהמון דברים. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להוציא את הגורם המשותף המקסימלי. אז למשל אני יכול להוציא, אני רואה שכאן יש 2x ועוד 1 בריבוע, ובמספר השמאלי יש 2x ועוד 1 בשלישית, אז בואו נוציא 2x ועוד 1 בריבוע. הסיבה שלא מחקתי את זה זה בגלל שזה היה בשלישית, אז העלמתי לו 2, ונשאר לנו 1. אז יש לנו כאן שתי x ועוד אחד בריבוע. כאן יש לנו x בריבוע ו-x אחד, אז בואו נוציא מכאן נמחק. הוצאתי x, הוצאתי x, הוצאתי אותו החוצה. ואני גם רואה למשל שכאן יש 2 וכאן יש 2, אז הוצאתי אותו החוצה. יפה, ועכשיו מה שאני רוצה לעשות זה בעצם סוגריים מרובעות, כי הוצאתי את הגורם המשותף המקסימלי, ועכשיו אני רושם בתוך הסוגריים המרובעות את מה שנותר, ואני תכף אסביר גם למה זה סוגריים מרובעות. אז מה שנשאר לי בשמאל, הוצאתי את ה-2, הוצאתי את ה-X, הוצאתי את זה ונותר לי 2X ועוד 1. דרך אגב, הסוגריים העגולות האלה לא רלוונטיות, אבל אני עושה את זה בשביל הדוגמה. פלוס, מה שנשאר לי פה זה גם 3 וגם X. עכשיו, בעצם הסיבה שאנחנו נותנים כאן סוגריים מרובעות זה כי בהמון המון מקרים אנחנו נקבל בפנים סוגריים עגולות. אז אחרי שיש לנו סוגריים עגולות, כדי לא להתבלבל, עושים סוגריים מרובעות, ולכן זה נראה ככה. אז יפה, אז הוצאנו גורמים משותפים. ואם אני אסדר את זה 2x ועוד 1 ועוד 3x, זה פשוט 5x ועוד 1. ואז אמרתי לכם שאני אסביר לכם למה אנחנו מפרקים לגורמים. קודם כל, הרבה פעמים אנחנו ניתקל גם בסוגריים מברבית, בחמישית, בשישית, ואתם לא תוכלו לפתוח אותם, ואז אתם לא תוכלו למצוא נקודות קיצון. עכשיו, ברגע שזה מפורק לגורמים ואני רוצה למצוא את הנקודות קיצון של הפונקציה, אז יהיה לי מאוד פשוט. כי עכשיו כל גורם, מתי שהוא מתאפס, זה בעצם נקודת קיצון. למשל כאן, 2x ועוד 1 שווה ל-0, 2x שווה מינוס 1, x שווה מינוס חצי, נקודת קיצון, x שווה 0, נקודת קיצון, x שווה מינוס חמישית, נקודת קיצון. אז אחרי שפירקנו לגורמים בעצם מאוד קל לנו למצוא את כל נקודות הקיצון. יופי, אז לקחנו דוגמה ובואו ניקח עוד פעם נגזרת של מכפלא עם מורכבת, למשל משהו קצת יותר מסובך, 5x מינוס 1 בשישית, נגיד. יפה, אז אנחנו רוצים לגזור, ואמרנו שאנחנו נזכור לפי גזור כפול שמור ועוד שמור כפול גזור, כאשר אנחנו תמיד רוצים לגזור את הראשון. אז למשל, הגזור של הראשון, אני מעביר את ה-4 קדימה, בחזקת 3 כפול הנגזרת הפנימית, הנגזרת הפנימית של 2x ועוד 3 זה 2. אז זה בעצם יהיה הגזור של זה. ועכשיו אני שומר את השני, כלומר אני מכפיל בשני, משאיר אותו אותו דבר בדיוק. ועוד. זה שמור. יופי, עכשיו אנחנו רוצים לשמור, הרי עשינו גזור כפול שמור, גזור של הראשון כפול שמור של השני, ועוד שמור של הראשון כפול גזור של השני, אז עכשיו אני שומר. שתי x, בואו נשיג את זה ככה. 2x ועוד 3 ברביעית, שמרתי, ועכשיו אני גוזר את השני. הפעם זה שמור כפול הגזור. אז הגזור של 5x מינוס 1 בחזקת 6 זה 6, 5x מינוס 1 בחמישית, החזקה ירדה ב-1, אבל אני לא שוכח שיש כאן נגזרת פנימית. יפה. אז קודם כל עכשיו עשינו את שלב הנגזרת, עשינו גזור כפול שמור ועוד שמור כפול גזור, ועכשיו אנחנו רוצים להוציא את הגורם המשותף המקסימלי, כדי שנוכל למצוא בקלות את נקודות הקיצון. אז יפה, אז יש לנו קצת עבודה, וזה באמת קצת מבלבל בהתחלה עד שמתרגלים, אז אם נגזור את זה, בואו נראה את הגורם המקסימלי שאני יכול להוציא, למשל, 5x-1 בחמישית ו-5x-1 בשישית, אז פה מחקתי את כל ה-6, נותרתי כאן עם 5x מינוס 1, אה, בחמישית הוצאתי. עכשיו אני גם יכול להוציא 2x ועוד 3 בשלישית, ו-2x ועוד 3 ברביעית, מחקתי הכל חוץ מאחד, כי יוצאנו רק בשלישית. אז כאן יש לי 2x ועוד 3 בשלישית. ואני בודק אם אני יכול להוציא מספר, למשל אני רואה שאני יכול להוציא מה-6 כאן 2, יישאר לי 3 ונצמצם את ה-2. עכשיו מספר זה פחות קריטי אם נוציא, זה לא באמת כזה נורא, יותר חשוב שנוציא את הנעלמים. ועכשיו אני עושה את הסוגריים המרובות ואני רושם מה נשאר במספר הזה. נשאר לי 4, 5x-1, ועוד 2x ועוד 3, כפול 3 כפול 5, 15. וזהו, מפה עכשיו למשל, את הדבר הזה אנחנו ישר יודעים את הפתרונות אחרי שנשווה ל-0. כאן אנחנו יכולים לתת אפילו עוד סידור, 15 כפול 2x זה 30x ועוד 45. אז למשל, אם אני ארצה לסדר את הנגזרת לסידור הסופי שלה, אז הנגזרת תהיה 3, 5x מינוס 1 בחמישית, 2x ועוד 3 בשלישית, 50x מינוס 4 ועוד 45 זה פלוס 41. יופי, וכאן יש לנו נגזרת. אני מקווה שהצלחתי לעשות לכם כאן קצת סדר.